שלום לכולם, אנחנו בסייעתא דשמיא מתחילים פרק י"ג. הפרק שלנו עד פרק ט"ז עוסק בתקופה של שמשון, שמכונה בפי כולם שמשון הגיבור, ובעת ההיא פלישתים מושלים בישראל. כמו שכתוב בפרק הבא, בפרק י"ד, ובמשך תקופת השופטים הגיעו לחופי הארץ מחנות של פלישתים. הפלישתים הם בעצם כל מיני נוודים שהיו באים מהים, מכל מיני איים בים התיכון, מיוון וכו'. כמו שכתוב בספר עמוס, הלא את ישראל העליתי מארץ מצרים, ופלישתים מכפתור. כפתור זה בעצם כל האזור הזה של יוון. בפירוש דעת מקרא הוא מביא בדיוק את ההשתלשלות של הפלישתים, ובסיכומו של עניין מה שהוא אומר, שהפלישתים יש את החבל ארץ של מישור החוף, שהם שם היו משנים קדמוניות, כל אזור עזה, אשקלון, אשדוד. אבל כאן, שאנחנו מדברים על ספר שופטים, אז כאן באמת הפלישתים מתחילים לכבוש שטחים נרחבים בשפלת יהודה, כמו שאנחנו רואים שמגיעים לעקרון, ופתאום אזור בית שמש וכו'. ובעצם היה צריך את דמותו של שמשון, שלמרות שהפלישתים היו כל כך לוחמים מאומנים וחזקים, והטילו חיטתם על כל איפה שהם היו נמצאים, ובכל זאת הקדוש ברוך הוא מראה לנו שכאשר עם ישראל עושים את הרע הם נמסרים בידי אויבים, וכאשר הם חוזרים בתשובה אז הקדוש ברוך הוא מושיע אותם, וזה לא משנה איזה אויב נמצא מולם, הקדוש ברוך הוא יכול להושיע ברב ובמעט, וכמו שאמרו חכמים, ורש"י מביא את זה בבראשית, הרבה רווח והצלה לפניו. כלומר, לקדוש ברוך הוא יש את כל הדרכים להושיע את עם ישראל, לכל פועלנות יש את דרכי הישועה משלה, לכל צרה יש מציל ומושיע שהקדוש ברוך הוא שולח. וכאן זה הדוגמה אולי הבולטת ביותר, שעל ידי אדם יחידי, על ידי שמשון, הקדוש ברוך הוא מושיע את עם ישראל מהפלישתים. וגם שמשון, רואים בפסוקים שהוא לא היה אדם סטנדרטי מהשורה, פתאום הוא וירא אישה בתמנתה במדינות פלישתים, ולמרות שהוא היה נזיר, ופתאום הוא אומר להוריו, אותה קח לי כי היא עשירה בעיניי, וכנגד זה גם אמרו חכמים בסוטה, שמשון הלך אחר עיניו. ובכל זאת הקדוש ברוך הוא השתמש בשמשון כמושיע לעם ישראל. והפרק שלנו, פרק י"ג, מתחיל בבשורת מלאך השם לאשת מנוח העקרה על הולדת הבן, ובהמשך הפרק המלאך מתגלה שנית למנוח ואשתו, ומורה להם את משפט הנער, כיצד לנהוג בו בתור נזיר. ולקראת סוף הפרק התקרובת למלאך ועלותו השמיימה בלהב האש, מה שהם מכינים לו, ופחד מנוח ודברי אשתו והולדת שמשון. והפרק מתחיל כך, ויוסיפו בני ישראל לעשות הרע בין אדוני, ויתנם אדוני ביד פלישתים 40 שנה, פלישתים רודים ושוסים בעם ישראל, ורק אז מתחיל בעצם שמשון להופיע, וכמו שכתוב, ואיש אחד מצורע משפחת דני ושמו מנוח ואשתו עקרה ולא ילדה. אז צורע זה שם מקום מנחלת בני יהודה, ממש צמוד לבית שמש. ויהי איש אחד, הכוונה זה לשון חשיבות, והוא היה ממשפחת הדני, הכוונה משבט דן, ושמו מנוח. והגמרא בבבא בתרא גם מביאה את שמה של אמו של שמשון, שקראו לה צללפונית, השם שהיא הייתה נאצלת מן חווה, שהייתה פינת העולם, כלומר החשובה בעולם. שיהיה לכולם יום טוב, בשורות טובות, ישועות ונחמות.